מי שנכנס, אדר. כתבה ריקי זקן. איזה כיף שבא פורים, נכנס אדר, כולנו מתאפרים. בתופים ובמצלתיים, בחג פורים, אשמח כפליים. חג פורים צבעוני, אתחפש גם אני למה שאבחר. בחג פורים מותר להתחפש לכל דבר. לדבורה או לגיבורה, לדבר או לצייר, לכל מה שתבחר. בחג פורים מותר להתחפש לכל דבר. איזה כיף שבא פורים, בשמחה כולם מרבים. בתופים ובמצלתיים, בחג פורים אשמח כפליים. ליצן שלי, כתבה ריקי זקן. הליצן שלי שמח, הליצן שלי קופץ, יש לו אף אדום וכובע נוצץ. הוא מקפץ, מסובב רעשנים ושורק, ליצן לי צוחק. חולצה לא צהובה, עם משולשים, ומכנסיים לא כחולים, עם עיגולים. הליצן שלי שמח, קופץ גבוה, מתגלגל, הליצן שלי צוהל. מי שרואה אותו, שר, עם ליצן מאושר, שר לו, שר, ליצן מאושר. הליצן שלי, מתוך שרוול, מוציא פרח, מאחל לכולם חג פורים שמח. הליצן והילד, כתבה ריקי זקן. כל הליצנים התעוררו מזמן, עם ניחוחות אוזני אמן. נמתחים הליצנים, חובשים כובע עם פעמונים, חיוך מורחים וממהרים. צועדים ליצנים למסיבת פורים. רק ליצן אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ליצן אחד עם דמעה במיטתו בדד. כל הילדים התעוררו מזמן, עם ניחוחות אוזני אמן. ילדים התעוררו מיד, עם ריח שוקולד.
נמתחים הילדים, תחפושת לובשים ומסכה על הפנים. צועדים ילדים למסיבת פורים. רק ילד אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ילד אחד עם דמעה ומיטתו בדד. צייר הילד חיוך גדול על פניו וצבע באדום את קצה האף. בנוסף, כעת הוא שמח, החוצה בורח. בדרכו שומע קולות, מזהה נחירות של היצן. אך כיצד זה ייתכן? הרי ליצנים התעוררו מזמן. הציץ הילד, ראה את הליצן, ניגש אליו, נתן לו רעשן. פקח עיניו ליצן עצוב וראה ליצן שמח. דמעתו נשרה ונעלמה והרחוב המה. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד עננים. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.